תולדות מדינת ישראל. כתבה ריקי זקן. נחוץ לנו חיל, נחוץ לנו כוח, אבל החיל והכוח תלוי רק אם גם הרוח שלנו תהיה יותר טובה, יותר טהורה, יותר נאמנה, יותר נקייה מהרוח של כל העמים סביבנו. איש רוח אין לו סיפוק גדול יותר מאשר יצירה חלוצית, ואת זאת הוא מוצא רק בארץ. דוד בן גוריון. העם היהודי היה מפוזר בארצות הנחר. בארץ ישראל היהודים היו מיעוטי מספר. הבריטים שלטו, והכל הם החליטו. זו הייתה תקופה של מלחמות בין מעצמות וסכסוכים על שטחים. לעם היהודי לא היה פלך ולא שטח, וזה לא היה יכול להימשך כך. התאספו נציגי המדינות והקימו ארגון בשם האומות המאוחדות. חתמו חוזי שלום בין ארצות במטרה לנסות לשים קץ למלחמות, שביתת נשק והפסקת אש. האומות המאוחדות הכירו בזכות ההיסטורית של העם היהודי להקים מדינתו. וביום שישי, באייר, תשח, 14 במאי 1948, התקיים טקס חגיגי בו הכריז דוד בן גוריון על הקמת מדינת ישראל. מאז ועד היום אנו חוגגים ביום זה את יום הולדת המדינה, את יום העצמאות. לשם כך הוקמה המדינה, לשם כך מסרו נפשם אותם אלפי הנוער שלנו במלחמה, לפתוח השערים בפני כל יהודי שרוצה לבוא, וכל הרוצה לבוא, יבוא. דוד בן גוריון. כתבה ריקי זקן. דוד בן גוריון נולד בפולין. הוריו היו ציונים שהאמינו בהקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. דוד בן גוריון
למד תורה ולמד עברית. וכבר בהגיעו לגיל 14, האמין שכל היהודים צריכים ללמוד ולדבר עברית. ככל שבגר, גדלה כמיהתו ואהבתו לארץ ישראל. בגיל 20, עלה לארץ ישראל ועבד כפועל, כיוגב וכעיקר, חרש ואדר, והיה חקלאי נהדר. עבודת האדמה מילאה את ליבו תובנות, אשר עם הזמן הפכו לאבני יסוד להשקפותיו ופעולותיו בבניין הארץ. דוד בן גוריון נבחר למזכירות הוועד הפועל של הסתדרות העובדים בארץ ישראל. נבחר ליושב ראש הסוכנות היהודית ונעשה למנהיג רשמי של תנועת הציונות בעולם. הקים כוח צבאי ודיבר על הצורך של העם היהודי לשוב למולדתו. לאחר החלטת אומות העולם בעד הקמת מדינה יהודית, דוד בן גוריון נבחר לשר. שר הביטחון וראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, ואמר, כעת יש לנו ארץ, יש לנו שפה, ויש דגל. דוד בן גוריון הקדיש את עבודתו להפרחת השממה וליישוב הארץ. לקיבוץ גלויות והשבת יהודים רבים ככל האפשר מארצות הנחר, לקבלם, לאכלסם, לדאוג לפרנסתם, ולילדיהם לתת חינוך חינם. דוד בן גוריון איחד את הכוח הצבאי הלוחם מארגונים צבאיים לכוח צבאי אחד מאוחד, חזק ויוצא מן הכלל, צבא צה"ל. צה"ל, צבא ההגנה לישראל, הכוח הכולל, ולשלום תמיד יתפלל. בהיותו בן 77 התפטר מראשות הממשלה. בגיל 84 פרש מהכנסת. בגיל 87 נפטר. אני בטוח שהרוב בעם היהודי, אם נשאל אם הוא בעד שלום או בעד מלחמות בלי סוף למען להגדיל השטחים, הרוב יהיה בעד שלום.
אליעזר בן יהודה, מחדש השפה העברית. כתבה ריקי זקן. שנים רבות חיו היהודים חיי נדודים, בגלות, בארצות שונות מפוזרים, לא בארץ ישראל, במקומות אחרים. ולכל ארץ שפה אחרת. בגלות לא הייתה ליהודים שפה משותפת. כל אחד דיבר בביתו, בשפת המקום. דבר אחד תמיד משותף לכל היהודים, שפת הקודש, השפה העברית. התורה נכתבה בשפת הקודש, כך זה קרה שכל היהודים התפללו וקראו בתורה, רק בעברית. יהודי הגלות התאחדו והחליטו מתוך שממה להקים מדינה. במשך שנים חזרו היהודים אל ארץ ישראל להיות מאוחדים. וכל יהודי חזר עם השפה שהביא עמו מארצות הנחר. אליעזר פרלמן, יהודי אשר מרוסיה חזר, בעיניו תמוה היה הדבר, והוא שם לעצמו למטרה לחדש את שפת הקודש, את שפת התורה. ולכל מילה היה מחפש ומוצא מילה חדשה שתהיה קלה לדיבור ונגישה. כדי לתת דוגמה לאחרים, החליט אליעזר פרלמן לשנות את שם משפחתו לשם עברי, אליעזר בן יהודה. ואם בני ביתו החליט לדבר רק בעברית. בד בבד שכנע את חלוצי הארץ ללמד בבתי הספר בעברית בלבד. כך לאט לאט, צעד אחר צעד, הפכה השפה העברית לשפה מדוברת בפי כל היהודים.
יש לנו ארץ, כתבה ריקי זקן. ישראל חוגגת עצמאות, אנחנו עם חופשי. בשנת 1948 הוכרזה והוקמה מדינת היהודים. ארץ ישראל, ויש לנו דגל, לא עם שבעת כוכבים, כמו שתכנן בנימין זאב הרצל. הדגל שלנו כחול ולבן, עם מגן דוד קטן. שני משולשים משולבים יוצרים מגן דוד כחול, עם שישה משולשים קטנים בסך הכל. יש לנו מדינה עם דגל, יש לנו מדינה עם סמל, מגן עם מנורת שבעת הקנים, עם ענפי זית בצדדים. יש לנו ארץ ישראל עם סמל ודגל, ובתקווה גדולה נבחר ראש ממשלה. דוד בן גוריון היה ראש הממשלה הראשון. הארץ התרחבה כבישים רבים לאורכה ולרוחבה. נוערים על כביש אחד נוסעים דרך כביש החוף, ורק משמאל מותר לעקוף. במנהרות עוברים בכבישים מהירים המחברים כל עיר וכפר. לכל כביש יש מספר, כל אחד חופשי לעבור מתי שיבחר. להיות חופשי ומאושר, להיות חופשי לחגוג בארץ ישראל, בשיר ריקוד ודגל, יום הולדת למולדת. יום הולדת למולדת, כתבה ריקי זקן. נחגוג יום הולדת למולדת עם דגל ועוגה. כחול לבן לבשנו לכבוד החגיגה. יום הולדת למולדת, זה היום שלה, אורות בשמיים דולקים בשבילה. נשיר לה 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 לארץ ישראל, נשיר לה שיר נפלא.
נשיר לה, לה לה לה, עם דגל ועוגה. כחול לבן לבשנו, לכבוד החגיגה.